המפגש היה נרגש. מאותו היום הם חיפשו תמיד מקום. לא עבר זמן רב והזמינו את הרב. תמה השמחה, יש למצוא דירה נוחה. אך למצוא דירה זוהי כבר צרה צרובה. יש דירות, אבל הארנק אני ודל, ובלי תעריף לא תרכוש גם רבע צריף. מה עשה האיש? אוהל הוא הקים לו חיש, לא בתור חלוץ, אלא ובגלל אילוץ. נאלץ הוא כי באורח תינוקי, סך האב להם, הבנה ונתחכם. בנינו הקטן לא יגור כמונו כאן, כי נבטיח לו בית חמד משלו. אותו נרשום לחיסכון, לחיסכון הבר מצווה. משרד השיכון ישלח לנער המחאה ראשונה כמתנת בר מצווה. ההורים והמכרים אף הם ייתנו לו המחאות שי. ובמשך השנים תעמוד לרשותו דירת חמד לתפארת. וכשיתחתן עם אשתו רבת החן, יובילן נחיש אל הבית החדיש. עם אשתו האהובה הם יחיו בו עד סיבה, והכל בזכות שיקום הבר מצווה.